במשך מאות שנים, היסטוריונים עסקו בוויכוחים עזים בנוגע למקורות האמיתיים של העם הסלאבי. מי הם היו לפני שהתפזרו על פני כמעט חצי אירופה? האם הם היו ציוויליזציה עתיקה ועצמאית, או שהם התפתחו מקבוצות אתניות קדומות יותר? כיום, המדע הגנטי מספק סוף סוף תשובות לשאלות ארוכות שנים אלה. הסלאבים מהווים אחת הקבוצות האתנו-לשוניות הגדולות באירופה, עם למעלה מ300 מיליון איש דוברי שפות סלאביות. הם מפוזרים ברחבי מזרח, מרכז ודרום מזרח אירופה, ומסתרעים מרוסיה ופולין בצפון ועד סרביה ובולגריה בדרום. למרות נוכחותם המשמעותית, ההיסטוריה המוקדמת של הסלאבים נותרה ברובי אפוף המסתורין. תיאוריות מסורתיות מציעות שהם מקורם בביצות פריפיאט באוקראינה ובבלארוס של ימינו. לעומת זאת, חוקרים אחרים מאמינים שהם צאצאים של נוודים מן הערבה, או אפילו שבטים בלתאיים עתיקים. עם זאת, מחקרים גנטיים פורצי דרך כותבים כעת מחדש את הבנתנו את המוצא הסלאבי. מחקר DNA שנערך לאחרונה גילה כי הסלאבים חולקים קשרים גנטיים עמוקים עם שבטים הודו-אירופיים עתיקים, כולל אוכלוסיות ערבה קדומות. ממצאים אלה מאתגרים נרטיבים קונבנציונליים ומציעים תובנות בלתי צפויות לגבי האופן שבו הסלאבים התגלו ככוח דומיננטי באירופה. בסרטון זה נצא למסע חקר של המקורות הגנטיים המרתקים של הסלאבים, ונעקוב אחר שורשיהם מהעבר העתיק ועד להתפשטותם הנרחבת ברחבי היבשת. בנוסף, נחשוף כיצד עוצב ה-DNA הסלאבי על ידי אינטראקציות עם ויקינגים, שבטים גרמניים ולוחמי ערבה. בסוף מסע זה תבינו כיצד הגנטיקה המודרנית מציגה תמונה ברורה יותר של הזהות הסלאבית, תמונה מורכבת ומקושרת יותר מכפי שדמיינו בעבר. כדי להתחיל את חקירתנו, בואו נעמיק בשורשים העמוקים של העם הסלאבי ונחשוף את ההתחלה האמיתית של סיפורם. כדי להבין את מקורות הסלאבים, עלינו לנסוע אלפי שנים אחורה לתקופת ההגירות ההודו-אירופיות המוקדמות. מחקרים גנטיים גילו כי הסלאבים קשורים קשר הדוק לאוכלוסיות ערבה קדומות, במיוחד תרבות ימניה, שפרחה בסביבות 3000 לפני הספירה. הימניה היו נוודים רועים מן הערבה הפונטית-כספית, אזור נרחב המשתרע מאוקראינה של ימינו ועד לקזחסטן המערבית. הם נחשבים לאחת הקבוצות העיקריות האחראיות להפצת השפות ההודו-אירופיות ברחבי אירופה ואסיה. ראיות DNA מצביעות על כך שאנשי ימניה נשאו חתימה גנטית ייחודית שקיימת באוכלוסיות סלאביות מודרניות. קשר גנטי זה מקשר את הסלאבים לקבוצות הודו-אירופיות אחרות, כגון הקלטים, השבטים הגרמניים ואפילו הפרסים הקדמונים. עם זאת, מה שמייחד את הסלאבים הוא האופן שבו אבותיהם התערבבו עם קבוצות שונות במשך מאות שנים, ויצרו זהות גנטית ייחודית. בתקופת הברונזה, בסביבות 1500 לפני הספירה, התפשטה ברחבי מרכז ומזרח אירופה אוכלוסייה משמעותית נוספת, תרבות כלי חרס חוטית. אנשים אלה היו תערובת של חקלאים נאוליתיים מקומיים ונוודים מן הערבה שהגיעו. בדיקות גנטיות מאשרות כי לאוכלוסיות סלאביות מודרניות יש אחוז גבוה של מוצא מאנשי כלי חרס חוטית. המשמעות היא שבעוד שהסלאבים חולקים מקורות ערבה עם הודו-אירופאים אחרים, המבנה הגנטי שלהם הושפע באופן משמעותי מערבוב נרחב עם אוכלוסיות אירופיות קדומות יותר. ממצאים ארכיאולוגיים מצביעים גם על קשרים בין סלאבים מוקדמים לתרבות טרינץ' שפרחה בין 1900 ל-1200 לפני הספירה בפולין, אוקראינה ובלארוס של ימינו. תרבות זו קלה מנהגי קבורה ייחודיים וטכניקות עיבוד מתכת שמרמזות על הופעתה של זהות סלאבית מובהקת. עם הזמן, קבוצות מוקדמות אלה התפתחו לפרוטוסלאבים, אוכלוסיית אבות שהניחה את היסודות להתפשטות הסלאבים שלאחר מכן. לפיכך, למרות שמקורות הסלאבים מורכבים, קשריהם הגנטיים העמוקים לנוודים מן הערבה, חקלאי תקופת הברונזה ותרבויות אירופיות עתיקות מדגישים מוצא עשיר ומגוון. אבל איך הפכו קבוצות סלאביות מוקדמות אלה לכוח הדומיננטי שעיצב את מזרח אירופה? בואו נחקור את נדידתם והתפשטותם המסתורית. אחד הרגעים המכריעים ביותר בהיסטוריה הסלאבית היה התפשטותם הנרחבת ברחבי אירופה, שהחלה בסביבות המאות החמישית והשישית לספירה. תקופה זו, המכונה נדידת הסלאבים הגדולה, עיצבה מחדש באופן קבוע את המפה האתנית והלשונית של אירופה. אבל מה עורר את התנועה הפתאומית הזו? היסטוריונים וגנטיקאים מאמינים שההגירה הושפעה במידה רבה מקריסת האימפריה הרומית המערבית. כאשר שבטים גרמניים והונים היגרו מערבה, הם השאירו ואקום כוח במזרח אירופה.
זה סיפק הזדמנות לקבוצות הסלאביות המוקדמות, שככל הנראה מקורן בביצות פריפיאט באוקראינה ובבלארוס של ימינו, להתפשט במהירות לכל הכיוונים. מחקרים גנטיים תומכים בהשקפה שהסלאבים המוקדמים התפשטו באמצעות שילוב של הגירה והתבוללות, ולא באמצעות עקירת אוכלוסיות מקומיות. הסלאבים התערבבו לעתים קרובות עם קבוצות מקומיות אלה, אימצו מנהגים חדשים תוך שמירה על שפתם וזהותם. זה ניכר במגוון הגנטי של האומות הסלאביות המודרניות, המציגות דרגות שונות של השפעה מעמים גרמניים, פינואוגריים ואפילו טורקיים. כשהם התקדמו דרומה, קבוצות סלאביות פגשו והתערבבו עם שרידי האימפריה הרומית, והולידו את הסלאבים הדרומיים, כולל הסרבים, הקרואטים והבולגרים. בינתיים, אלה שהיגרו מערבה קיימו אינטראקציה עם אוכלוסיות גרמניות וקלטיות, מה שהוביל להקמת הסלאבים המערביים, כמו הפולנים, הצ'כים והסלובקים. אלה שנותרו במזרח המשיכו להתפתח לאבותיהם של הרוסים, האוקראינים והבלארוסים המודרניים. התפשטות הסלאבים לא עסקה רק בגידול אוכלוסייה, היא עסקה גם בחוסנם וביכולת ההסתגלות שלהם. יכולתם להתיישב בארצות חדשות, להתמזג עם תרבויות קיימות ולהקים ממלכות חזקות הפכה אותם לאחת הקבוצות המשמעותיות ביותר בהיסטוריה האירופית. אבל אילו עקבות גנטיים נותרו מההתפשטויות המוקדמות הללו, וכיצד המשיכו הסלאבים להתפתח במהלך ימי הביניים? בואו נעמיק במורשת הגנטית של ממלכות סלאביות מימי הביניים. כשהסלאבים התפשטו ברחבי אירופה, הם הקימו ממלכות ונסיכויות סלאביות חזקות מימי הביניים שיעצבו את מורשתם הגנטית והתרבותית. כיצד השפיעו המדינות הסלאביות המוקדמות הללו על המגוון הגנטי שנצפה באוכלוסיות סלאביות מודרניות? אחת המדינות הסלאביות המוקדמות והמשפיעות ביותר הייתה מורביה הגדולה, שקמה במאה ה-9 לספירה וכיסתה חלקים מהצ'כיה, סלובקיה והונגריה של ימינו. מחקר גנטי מצביע על כך שאנשי אזור זה נשאו תערובת של DNA סלאבי מוקדם עם עקבות של מוצא גרמני ועברי טורקי. האינטראקציות בין קבוצות אלה לא היו רק פוליטיות אלא גם ביולוגיות. ניסויי תערובת בין הסלאבים לאוכלוסיות שכנות תרמו למאגר גנטי עשיר. באופן דומה, רוס של קייב, שהתקיימה מהמאה ה-9 עד המאה ה-13 לספירה והייתה מבשרת רוסיה, אוקראינה ובלארוס של ימינו, מילא תפקיד מכריע בעיצוב הגנטיקה הסלאבית. לשליטי רוס של קייב, במיוחד שושלת רוריק, היה מוצא ויקינגי סקנדינבי וארנגי, מה שאומר שגנים סלאביים ונורדיים התערבבו באופן משמעותי. מחקרים גנטיים של אתרי קבורה מימי הביניים באוקראינה וברוסיה מאשרים זאת, שכן אנשים רבים מציגים שילוב של DNA סלאבי וסקנדינבי. ערבוב גנטי זה סייע לבסס את ההרכב הגנטי המגוון של אוכלוסיות סלאביות מזרחיות. דרומה משם, האימפריה הבולגרית הראשונה, שהתקיימה מהמאה ה-7 עד המאה ה-11 לספירה, נוסדה על ידי בולגרים טורקים שעברו מאוחר יותר סלאביזציה באמצעות התבוללות תרבותית וגנטית. הבולגרים המודרניים שומרים על סמנים גנטיים סלאביים, אך מציגים גם עקבות של מוצא טורקי ואיראני, המשקף את ההיסטוריה המורכבת שלהם מימי הביניים. גורם מרכזי נוסף שהשפיע על הגנטיקה הסלאבית היה הפלישה המונגולית במאה ה-13. כאשר המונגולים כבשו את רוס של קייב, הם השאירו חותם גנטי על חלק מהאוכלוסיות הסלאביות. מחקרים מראים כי סלאבים מזרחיים מסוימים, במיוחד ברוסיה, נושאים כמויות קטנות של DNA מונגולי ומרכז אסיאטי, המספקות עדות לאינטראקציות היסטוריות עם אורדת הזהב. המורשת הגנטית של ממלכות סלאביות מימי הביניים אלה מדגישה את יכולת ההסתגלות והגיוון של האוכלוסיות הסלאביות. בעוד שמוצאם העיקרי נותר מושרש בקבוצות סלאביות מוקדמות, מאות שנים של אינטראקציה עם ויקינגים, גרמנים, נוודים טורקים ומונגולים יצרו את השטיח הגנטי העשיר שנצפה באומות הסלאביות כיום. אבל מה לגבי אוכלוסיות סלאביות מודרניות? כיצד הגנטיקה שלהן משתווה לזו של אבותיהן מימי הביניים? מחקרים גנטיים מודרניים זיהו סמני DNA ספציפיים המבדילים בין אוכלוסיות סלאביות. אחת התכונות הגנטיות המשמעותיות ביותר בקרב הסלאבים היא התדירות הגבוהה של הפלוטיפ R1-DNA, שושלת אבהית שניתן לייחס אותה לנוודים ההודו-אירופיים מן הערבה. הפלוטיפ זה נפוץ במיוחד בקרב סלאבים מזרחיים ומרכזיים, כאשר באזורים מסוימים תדירויות עולות על 50%. תת הקבוצה R1-282 חשובה במיוחד, שכן היא כמעט בלעדית לאוכלוסיות סלאביות.
תת-קבוצה זו ככל הנראה הופיעה לפני כ-4,500 שנה בקרב דוברי הודו אירופים מוקדמים, לפני שהתפשטה באמצעות ההתפשטות הסלאבית. מעניין לציין כי הפלוטיפ זה נמצא במספרים גבוהים גם בקרב אוכלוסיות לא סלאביות מסוימות, כגון ליטאים והודים צפוניים, עקב הגירות עתיקות מן הערבה האירו-אסייתית. מעבר ל-DNA אבאי, מחקרי DNA מיטוכונדריאלי, mtDNA, מצביעים על כך שלסלאבים יש המשכיות גנטית חזקה עם אוכלוסיות אירופיות מוקדמות. הפלוטיפים אימהיים IgG, UVJ, הנפוצים ברחבי אירופה, שולטים במאגרי הגנים הסלאביים. זה מרמז כי בעוד שהסלאבים התפשטו מבחינה תרבותית ולשונית, הם ספגו אוכלוסיות מקומיות במקום להחליף אותן. תכונה גנטית נוספת שנצפתה אצל הסלאבים היא סבילות גבוהה לעיכול לקטוז, מה שמצביע על כך שגידול חלב היה חלק חשוב מאורח חייהם של אבותיהם. תכונה זו בולטת במיוחד בקרב סלאבים מערביים ומרכזיים, שהיו היסטורית אגרריים יותר מעמיתיהם המזרחיים. כמה מחקרים גנטיים מצביעים גם על כך שלסלאבים צפוניים יש עמידות גבוהה מהממוצע לאקלים קר, אולי עקב התאמות אבולוציוניות לחורפים קשים. התאמות אלה כוללות נטייה לגווני עור בהירים יותר לספיגה טובה יותר של ויטמין D ושכיחות גבוהה יותר של גנים הקשורים לחילוף חומרים של שומנים, מה שאולי עזר לסלאבים מוקדמים לשרוד בסביבות קרות יותר. למרות מוצאם המשותף, הסלאבים המודרניים מציגים הבדלים גנטיים אזוריים משמעותיים עקב הגירות היסטוריות, כיבושים ונישואי תערובת. פולנים, צ'כים וסלובקים מראים קשרים גנטיים חזקים לגרמנים ולבלטים, בעוד שלרוסים ואוקראינים יש השפעה גנטית רבה יותר מעמים פיניים ואורליים. לסלאבים דרומיים כמו סרבים ובולגרים יש תרומות גנטיות נוספות מפרנקים, יוונים ועמים טורקיים עתיקים. לסיכום, בעוד שהסלאבים חולקים מורשת גנטית משותפת, ההיסטוריה הארוכה שלהם של נדידה ואינטראקציה עם קבוצות שכנות יצרה זהות גנטית מגוונת אך מקושרת. אבל כיצד ממצאים גנטיים אלה מתיישבים עם עדויות היסטוריות ולשוניות? בואו נחקור את פריצות הדרך המדעיות שעזרו לפענח את תעלומת הגנטיקה הסלאבית. בעשורים האחרונים, התקדמות במחקר הגנטי שינתה לחלוטין את הבנתנו את מקורות הסלאבים. באמצעות טכניקות מתקדמות של ניתוח DNA, מדענים עקבו אחר המוצא הסלאבי באמצעות שרידים עתיקים, דפוסי נדידה וסמנים גנטיים ספציפיים לאוכלוסיות סלאביות. אחת מפריצות הדרך המשמעותיות ביותר הגיעה מריצוף DNA עתיק. אתרים ארכיאולוגיים בפולין, אוקראינה ורוסיה חשפו שרידי אדם המתוארכים למעלה מ3,000 שנה. כאשר נותחו, שרידים אלה הראו רמות גבוהות של הפלוטיפ, הערכת 282, מה שאישר את השורשים ההודו-אירופיים העמוקים של האוכלוסיות הסלאביות. שושלת גנטית זו קשורה לתרבות כלי החרס החוטית, קבוצה של חקלאים ולוחמים אירופאים קדומים שמילאו ככל הנראה תפקיד בעיצוב הזהות הסלאבית המוקדמת. תגלית מרכזית נוספת עלתה ממחקרים של אתרי קבורה מימי הביניים המוקדמים. שלדים מהמאות ה-6 עד ה-10 לספירה שנמצאו במרכז ובמזרח אירופה מגלים תערובת של חתימות גנטיות, מה שמוכיח כי סלאבים מוקדמים התערבבו עם אוכלוסיות מקומיות במקום להחליף אותן. כמה שרידים מראים המשכיות גנטית עם שבטים אירופיים קדומים יותר כמו הקלטים, הגותים והסקיתים, מה שמצביע על כך שההתפשטות הסלאבית לא הייתה רק עניין של כיבוש אלא גם קל להתבוללות. הגנטיקה המודרנית סיפקה גם תובנות לגבי ההשפעות המונגוליות והטורקיות על ה-DNA הסלאבי. ניתוח אוכלוסיות רוסיות ואוקראיניות מראה עקבות קלים של DNA מונגולי וטורקי, מה שמאשרר דיווחים היסטוריים על אינטראקציות עם אורדת הזהב וקבוצות ניוודיות אחרות. עם זאת, השפעות אלה קטנות יחסית, מה שמצביע על כך שבעוד שהמונגולים שלטו בארצות הסלאביות במשך מאות שנים, הם השאירו רק השפעה גנטית מוגבלת. תגלית מרתקת נוספת נעשתה באמצעות בדיקות DNA של משפחות מלוכה סלאביות מימי הביניים. דגימות גנטיות שנלקחו משרידים שלפי הערכה שייכים לשושלת רוריק, מייסדי רוס של קייב, הראו תערובת של מוצא סלאבי וסקנדינבי, מה שאישר את הקשר ההיסטורי בין הוורנגים, ויקינגים, לסלאבים המזרחיים. תגלית זו תומכת ברשומות היסטוריות המצביעות על כך שלשליטים הראשונים של רוס של קייב היה מוצא נורדי לפני שהשתלבו באופן מלא בתרבות הסלאבית. התקדמות במחקרים כלל גנומיים אפשרה גם למדענים להשוות אוכלוסיות סלאביות מודרניות עם קבוצות אתניות אחרות. מחקרים אלה מאשרים כי בעוד שהסלאבים נבדלים גנטית, הם חולקים מוצא משמעותי עם שכניהם.
לדוגמה, פולנים וצ'כים מראים דמיון גנטי חזק לגרמנים ולבלטים, בעוד שסרבים ובולגרים חולקים מוצא עם יוונים ורומנים. זה משקף מאות שנים של אינטראקציה, נדידה וניסויי תערובת בין קבוצות סלאביות ללא סלאביות. אולי ההיבט המרגש ביותר במחקר הגנטי הסלאבי הוא תפקידו בחשיפת קהילות סלאביות אבודות. בדיקות DNA סייעו בזיהוי אוכלוסיות במרכז אסיה, בקווקז ואפילו בטורקיה עם מוצא סלאבי רחוק, שרידים של נדידות מימי הביניים והקירות כפויות. עם כל כך הרבה תגליות פורצות דרך, השאלה נותרה, מה המשמעות של זה עבור הזהות הסלאבית המודרנית? ה-DNA הסלאבי הוא יותר מסתם אוסף של סמנים גנטיים. זהו תיעוד חי של היסטוריה, נדידה והתפתחות תרבותית. אז, מה אומר לנו המחקר הגנטי המודרני על הזהות הסלאבית כיום? אחד ההיבטים המרתקים ביותר בגנטיקה הסלאבית הוא הקשר האבותי החזק בין האומות הסלאביות. למרות מאות שנים של הבדלים פוליטיים ותרבותיים, מחקרים גנטיים מראים כי עמים סלאביים, בין אם הם רוסים, פולנים, סרבים או בולגרים, חולקים כמות משמעותית של מוצא משותף. אחדות גנטית זו תומכת ברשומות היסטוריות של סלאבים מוקדמים שהתפשטו מנקודת מוצא אחת ומאוחר יותר התפצלו לקבוצות אזוריות שונות. עם זאת, ה-DNA הסלאבי מדגיש גם את המגוון האזורי. בעוד שסלאבים מזרחיים, מערביים ודרומיים כולם צאצאים של אותה אוכלוסיית אבות, הגירות היסטוריות ואינטראקציות עם קבוצות שכנות יצרו וריאציות גנטיות מובהקות. לדוגמה, לפולנים ולצ'כים יש השפעות מערב אירופיות ניכרות, בעוד שלרוסים ולאוקראינים יש עקבות של מוצא פינו-אוגרי ומונגולי. בינתיים, סלאבים בלקניים כמו סרבים וקרואטים מראים קשרים גנטיים לפרנקים ולאילירים העתיקים. מחקר גנטי גם שופך אור על מיתוסים היסטוריים וזהות לאומית. לאומות סלאביות רבות יש מסורות שבעל פה על מקורותיהן, שחלקן נדונו רבות על ידי היסטוריונים. עדויות DNA סייעו לאשר או לאתגר נרטיבים אלה. לדוגמה, כמה תיאוריות היסטוריות הציעו שלרוסים ולאוקראינים היו מקורות שונים לחלוטין, אך מחקרים גנטיים מוכיחים שהם חולקים מוצא דומה באופן גורף. באופן דומה, מחקר גנטי הראה כי בולגרים, למרות שמקורם בשמות טורקיים, הם ברובם סלאבים בהרכבם הגנטי, עם השפעות מרכז אסייתיות קלות בלבד. ממצא חשוב נוסף ממחקרים גנטיים הוא החוסן של האוכלוסיות הסלאביות. למרות מאות שנים של פלישות, מלחמות ושלטון זר, ה-DNA הסלאבי נותר עקבי באופן יוצא דופן. אפילו אוכלוסיות שנשלטו היסטורית על ידי אימפריות לא סלאביות, כגון פולנים תחת שלטון גרמני או סרבים תחת שלטון עות'מאני, שומרות על המשכיות גנטית חזקה עם אבותיהם הסלאבים הקדמונים. בעידן המודרני, בדיקות DNA סייעו גם לאנשים ממוצא סאלה בים להתחבר מחדש לשורשיהם. עם עלייתן של שירותי בדיקות מוצא גנטי, אנשים רבים עם מוצא סלאבי רחוק, במיוחד בצפון אמריקה ובמרכז אסיה, מגלים את קשריהם למורשת הסלאבית. זה הצית עניין מחודש בהיסטוריה הסלאבית, בשפה ובמסורות התרבותיות. בסופו של דבר, הגנטיקה הסלאבית מספרת סיפור של אחדות באמצעות גיוון. בעוד שהסלאבים אינם קבוצה הומוגנית אחת, ה-DNA שלהם מגלה קשרים היסטוריים עמוקים החוצים גבולות לאומיים מודרניים. מחקר גנטי ממשיך לחשוף תובנות חדשות, ומשפר את הבנתנו את המורשת הסלאבית ואת מקומה בהיסטוריה הרחבה יותר של אירופה והעולם. ככל שאנו ממשיכים לפתוח את סודות ה-DNA הסלאבי, דבר אחד נותר ברור. מורשת הסלאבים כתובה לא רק בספרי ההיסטוריה, אלא גם בגנים שלהם.